אתם מאזינים וצופים באלומות קרב, הפודקאסט שעוסק בחוויות האישיות של נשות פצועי מלחמת חרבות ברזל. בזמן שהן שלחו את בני הזוג שלהן להילחם על הבית של כולנו, הן נשארו ונלחמו על הבית הפרטי שלהן. אז שלום לכולם, אני רוני, ואנחנו פה במיזם שלנו של אלומות קרב. זהו מיזם שבעצם נותן מיקרופון, במה, פלטפורמה לכל אנשים בני הזוג שלהם נפצעו במלחמת חרבות ברזל. המטרה היא ממש לשמוע את הצד השני של סיפור הפציעה, להבין שזה משהו הוליסטי, ושיש בבית מישהו נשארת להילחם עליו, והיום יש לי אורחת מיוחדת, חברה טובה, שקוראים לה מרווה. מרווה, אני מעבירה עלייך את הכדור, ונשמח לשמוע מי את ומה הסיפור שלכם. קודם כל, תודה שהזמנת אותי. תודה שבאת, זה ממש. באמת, באמת מרגש אותי. זה ממש חלק, כאילו, מתהליך ריפוי ועיבוד של כל הדבר הזה. אז תודה. תודה שאת כאן. אז אני אספר על עצמי קצת, אנחנו מכירות, אבל אני אספר. כן, טובת מי שלא. אז אני מרווה, בת 35 עוד חודש, נשואה לנועם, מהמם, ואימא ל3 בנים, מתוקים, תאומים. בדיוק דיברנו איך עושים בנות, איך עושים בנות. אין, הרביעית, בבקשה. תלמדי אותי. תאומים בני 4, נדב ואלון, ועידו בן 2. חמודים, אני מכירה, חמודים. מקסימים. ואני במקור מעוטף עזה. אני מתקומה, ממושב תקומה, גדלתי במושב דתי, כל חיי, בעוטף, שורשית, ולמדתי בספיר, תקשורת ושיווק. הכרתי לאחר מכן את נועם, שגם היה בשירות והיה בדרום. נועם גר בכפר עזה, אני גרתי במפלסים, היה לנו כזה סיפור היכרות כזה צולע, אבל הבנתי שמדובר פה בשותף טוב לחיים. בהחלט. זהו, והעברנו באמת, כאילו אני מספרת את זה קצת כדי להבין גם עוד יותר את הכמיהה שלנו לעוטף. שנינו, אני בכלל מהמקור, אבל יצא מצב שנועם בכלל היה הרבה יותר ממני בעוטף, כאילו הרבה יותר מחובר. אוקיי. אני בכלל רציתי לעזוב, ונועם מאוד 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 רצה להישאר. היה לנו גם איזה שנה בתל אביב, בסוף חזרנו לעוטף, נורא רצינו. בדקתם את זה, כאילו מכל כיוון. בדקנו, הלכנו, אבל נועם, אני יכול להיות שהייתי נשארת במרכז, אבל נועם מאוד רצה לחזור לעוטף. מרווה היא הבן אדם הכי קול בעוטף, זה כאילו, גם אני לא מתאימה לעוטף, היא נותנת פייט לחבר'ה התל אביבים, אתם צריכים להבין, זה לא... וזהו, וחזרנו לעוטף, גרנו שוב קצת כזה בקיבוצים, בנירה, מפלסים, ובאמת... אתם ממש מכירים. ממש, אנחנו... זה לחיות את המקום. מה שאנחנו, אני אומרת, הרבה אנשים מכירים בדיעבד, צריכים לפתוח מפה להבין, זה לחיות את המקום בצורה שזה באמת, בדיוק אתמול אני ונועם דיברנו על זה, שזה המקום, הוא היה בסיור בבית שלנו, כי בא קבלן עכשיו לשפץ את הבית, בגלל כל מה שהיה. אוקיי. והוא אומר כאילו, כל כך עצוב לי שהיינו, זה התמימות הזאת, חיינו באמת בתמימות, אני כאילו כל פעם מופתעת לשמוע מאנשים שמדברים על העוטף, כן. שהם כאילו, איך חייתי שם? ואני כזה, ברור שחיינו שם, מי בכלל, כאילו, זה החיים שלנו. למה זה עצוב לך אבל? זה נראה לי החלום ושברו. כן. כאילו, זה מנפץ לי הרבה בועות. בדיעבד, שתמיד, כאילו. כן, תמיד נורא גוננתי על העוטף, ותמיד כאילו אמרתי, זה המקום שלנו. כן. לא מפחיד, לא שום דבר, אז יש כמה רקטות, יש כמה זה, בורחים, חוזרים. כן. כאילו, אין דברים יותר יפים מהעוטף, שזה אני עדיין מאמינה בזה, אבל נכון. מבחינת... טוב, עוד נדבר על זה, נגיע לשם. כן. קחי אותנו ל7 באוקטובר. ל7 באוקטובר. אז עברנו לכפר עזה באמת לפני 1.5 שנה, בנינו בית מאלף וחדש. אנחנו גרים ממש במרכז הקיבוץ, עם המון מבוגרים סביבנו. אוקיי. באותו יום הם לא היו, היינו בשכונה די לבד. 6:29 בבוקר, כמו שכולם יודעים, מלא צבע אדום, ישר תוך רגע אנחנו מתארגנים, כבר אני שמה בגדים על המיטה, כבר שולחים להורים של נועם, הודעה שאנחנו, ההורים שלי בעוטף, אז לנסוע זה אוטומטית להורים של נועם. כן. מתארגנים, אני עוד אפילו מתקלחת, כאילו, כזה קצת בוקר רגיל, כן. אבל צבע אדום לא מפסיק. לא מפסיק. ונועם עוד יוצא החוצה לראות מה קורה, השמיים מופגזים, כאילו קולות בערבית, אבל לא, עדיין לא מבינים מה קורה. קולות בערבית? כן, כבר 6:29 כבר היו, כבר ב-6:45 כבר היו כאילו לצערי נרצחים בשכונה שלנו. טוב. וזהו, ישר נכנסנו לממד, לילדים בממד, 3 הילדים בממד, יש לנו ממד נורא גדול יחסית, אז כאילו זה גם היה
נוח להיות בו, אוקיי. סוגרים את הדלת, כבר נועם מתחיל לקבל טלפונים שמשהו קורה. כן, שזה אירוע לא רגיל. עכשיו תבינו, אירוע לא רגיל, זה כאילו מבחינתי חדירה של מחבלים, זה 2, 3, אולי 10, כן. היו בכפר עזה 250 מחבלים. זה משהו שהוא... לא נתפס, לא... כן, זה עד היום שאני אומרת המספר הזה, זה לא הגיוני כל הדבר הזה. רק כדי לסבר את האוזן, כמה תושבים יש בקיבוץ? 1,200 אני חושבת. אוקיי. אז... כן, כמות נכבדת של אנשים שאת אומרת, אוקיי. אז מה קורה? מה לוקחים לממד? כאילו, לא לוקחים, נכנסים להזיז, נכנסנו, לא היה לנו אוכל, לא היה לנו כלום, מדועה בין 8 חודשים, התאומים בני 2 וחודשיים. פיצקילונים. פיצקילונים, מהרנו, אתם מתחילים לשחק, כאילו הכל טוב, נועם כבר ישר עולה על כל הנשקייה שלו. כן, בוא נסביר רגע, כי נועם עובד באותו רגע ברשות הטבע והגנים. נכון, נועם עובד ברט"ג, יש לו המון דברי ירי. כן, מה שנקרא שוטגן. כן, ממש, אם היה לי פה תמונה להראות כזה, עם הפלאפון, ממש עומד עם כאילו שרשרת כדורים כזאת, עם M16 נשק, כבר אני מתחילה, ונועם מבחינתי הוא... קיצור, איך שאני רואה אותו, מבינה שהדברים לא סבבה, אני מתהלכת בחדר כמו איזה פרפרה, מנסה לשחק עם הילדים, אין לנו אוכל, אין לנו כלום, אין לנו תמל. נועם רץ להביא במבה אחת, תפוח ומים חמים. אשכרה זוכרת. כן, אני זוכרת שהוא רץ, וזה היה מפחיד ברמות, כי תחשבו שאנחנו בממד, אבל כל מה שאנחנו שומעים סביבנו, וואי, זה יריעות וצעקות ובומים שלא מפסיקים, מרגישים במלחמה. הולך ומתקרב אליכם? את מרגישה שזה הולך ומתקרב? בשעות הראשונות של הבוקר, טירוף, מלחמה. מה קורה בוואטסאפ של הקיבוץ וזה? זו שאלה מעולה. כי הוואטסאפ זה היה הדבר הכי מפחיד שיש. הכי נורא. הכי מפחיד, כל הקבוצות של הוואטסאפ של אנשים של כפר עזה, זה לראות כאילו הודעה כזו, הודעה אחרי הודעה, שרשור הודעות של נכנסים אליי ונכנסים לזה, ממש כאילו, וגם אחת האנשים של זה שנחטף, כותבת משהו, ואל תפתחו לאף אחד, כי זה חיילים, כל מיני דברים שאת אומרת, מה זה, אני בסרט? זה הולך ומדרדר, כאילו מ-0 ל-100, אין לך... זה ממש ממש לא הגיוני. בשעה 10, עכשיו אני לא בדיוק אדוקה על הזמנים, אבל אני כן אנסה לסדר באופן כרונולוגי, ב-10 אנחנו שומעים מלא אנשים נכנסים לבית שלנו, דופקים על הדלת, וצועקים צבא, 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 צבא. עכשיו, שלחו הודעה בקבוצה, לא לפתוח לאף אחד. נועם אומר לי, תפתחי, זה צבא, צבא. אמרתי לו, אל תפתח, אל תזה, פותח את הדלת, באמת צוות של דובדבן מופיע אצלנו בבית. הוא יוצא מהממד כל כמה זמן, נועם? לא, מה פתאום, הוא לא יוצא. אוקיי, אז ברגע שאתם שומעים את זה, הוא יוצא? הוא פשוט עומד מול הדלת, עם M16 מול הדלת, לא זז, ובטלפונים, כל הזמן. אין לי מי לדבר, אני ונועם לא מתקשרים כבר מ-7 בבוקר, אין תקשורת. וזה רק מכריע. אז רגע. תסבירי לי, את עם הבנים בתוך הממד. נועם גם בתוך הממד, מול הדלת. וכל אחד בהתעסקות שלו. אין אותנו, כן, כל אחד לא מדברים. ערוצי תקשורת שונים, אני עם הילדים, נועם בשלו, אנחנו גם לא מצליחים לסנכרן מה קורה, הוא לא מצליח אפילו לחבר אותי. כן. הוא פותח את הדלת. כן, נכנס הצוות של דובדבן, מיוזעים. וואו. כאילו משהו לא טוב, כן. הוא יוצא אליהם החוצה, הוא אומר לי, תקשיבי, כל הבית הפוך, הם פתחו את כל הארונות מטבח, כל הספות, כל הקריות, הם מיוזעים, הם יושבים, לקחו אוכל, כאילו, אבל סבבה, זה צוות של הצבא. אמרתי, אוקיי, הכל טוב. כאילו, יש איזושהי הנחת רווחה באותו רגע? יש הנחת רווחה, אני שולחת הודעה בקבוצה של האנשים, של האימהות, אני אומרת, תקשיבו, יש פה צוות, הכל טוב, סבבה. וואו. רגע, נרגעת, הם נכנסים אלינו, אני אומרת להם, קחו מה שאתם צריכים, הכל טוב. חצי שעה אחרי זה אולי גם, קשה לי בדיוק להגיד את הזמנים, מתקשר חבר של נועם גם, חבר שלנו מכפר עזה, שבאותה שכונה אומר, תקשיב, יש מסביבים מחבלים, ואז נועם אומר לו, מעולה, המ"פ פה, צוות של דובדבן, אני אחבור אליהם. נועם מההתחלה, חשוב להגיד, רצה לצאת החוצה. להילחם. כן, ואני התחננתי בפניו שלא יצא. כן. כי הוא קופץ בראש, והוא ביטחוניסט, לזה הוא נולד, כאילו. נכון, אבל בגלל זה נוצר פה גם 2 ערוצי תקשורת, אם תכף נדבר בכלל על מה שהיה אחרי, אז כאילו, 2 עולמות נפרדים. נועם יוצא החוצה מהממד, עומד עם המ"פ במסדרון, סוגר עליי את הדלת, כן. ומתחיל לחבר צדיקים ועניינים. רגע אחרי אני שומעת 2 יריות, אני פותחת את הדלת, ואני רואה את נועם שוכב על הרצפה עם שלולית דם,
כאילו, ואני לא בן אדם שצועק, אני בן אדם סובלני, כן. ואני צורחת, לא, בבקשה, לא. ונועם צועק עליי בחזרה, תסגרי את הדלת עכשיו. וואו. ואני סוגרת את הדלת, ומאותו רגע מבינה שאין לי בעל. אין לי בעל. מאותו רגע אני מבינה שאני עם 3 ילדים בממד, שאגב, זה שהם ראו אותי צורחת ובוכה, זה משהו שמלווה אותנו שנה בשיקום. כן. ילדים קטנים, כאילו, אבל רואים אותי מתמוטטת, אני, כאילו, ואני מבינה באותו רגע שאין לי בעל, ואני צריכה להמשיך לשרוד בשביל הילדים שלי. בעצם ממש יש שם אקט, שאת פותחת את הדלת, את רואה את נועם נופל, שלולי דם, סוגרת את הדלת, ואין לך מושג מה קורה. אני רואה את נועם בתוך שלולי דם, כן. וישר גם הצוות ניגש אליו, הכל בסדר, ונועם גם צועק עליי, שזה בכלל היה עוד איזה עניין. כן. סוגרת דלת מאותו רגע, אני לא רואה אותו, לא יודעת מה איתו, מעדכנים אותי אולי. מה את שמעת? אני שומעת עמולה. נועם מסתבר עוד היה שעה בבית, או טיפלו בו, אחרי זה שיצאתי מהמעמד שחלצו אותי, כל הבית זכוכיות ודם, והספה, והכל קרוע, וחטא עין וחטא פי. היה איזשהו שלב, שאחד החיילים שאל אותי אם להביא לי את הנשק של נועם, והוא באמת מביא, הוא רוצה להביא לי את האקדח שלו. הוא אומר לי, אני אביא לך את ה-M16, אמרתי לא, הוא רוצה להביא לי את האקדח, אמרתי כן. ואז כאילו אני עוד בהנחת רווחה, לא בגלל נועם, כי אני מבינה שיש צוות בבית. כל הזמן יש מישהו. כי אני מבינה שהכל בסדר. הוא שואל אותי להביא לך את הנשק, אני לא זוכרת את הרגע הזה, אמרתי כן, תביא לי, סוגר את הדלת, כמה דקות אחרי, אני שומעת דממה. ואז אני מבינה שאנחנו לבד. וואו. אני צועקת, מישהו פה, לא עונה, מישהו פה, בבקשה תענו לי. אף אחד לא עונה. ואני מבינה שאני לבד, הבית פרוץ, כי הצוות יצא, אין לי שום דבר שאני יכולה להגן, אין לי בעל, אני בכלל לא יודעת מה איתו, כאילו לא, כאילו. הכל מסביב, צריך להגיד, כאילו גם נועם נפצע, את לא יודעת אפילו מה קרה באותו רגע. אין לי מושג. גם פתאום יש דממה, את לא יודעת איפה הצוות נמצא, יש את הבנים שנמצאים איתך בתוך הממד, והכל את עושה דרך זה שאת מנסה להקשיב ולקרוא. את לא רואה שום דבר? אני לא רואה שום דבר, ואני שומעת לאורך כל הזמן מלחמה בחוץ, ואני גם מבינה שאין לי בעל, ואני תוך כדי שולחת, כאילו אני מנסה לשרוד, שולחת הודעת לכל אנשי הקיבוץ, כן. לביטחוניסטים, לאלה לצערי שכבר נרצחו, אני שולחת הודעות לאנשים שלא חיים, אני שולחת הודעה לראשת הקיבוץ, והיא כותבת לי, מרווה, אנחנו לא יכולים להגיע אלייך, תסתדרי. ואני מבינה שאני לבד. מה עובר עלייך באותו רגע? יש הרי כל מיני אפשרויות של מה שאת יכולה לבחור לעשות. את יכולה לשבת ולבכות, את יכולה לשבת ולהיות במצב הישרדותי שאני פועלת, אני יכולה לנסות ליצור קשר עם מישהו מבחוץ בכלל שלא נמצא בעוטף, עוד לא חשבתי על זה, כי לא הבנתי את חומרת המצב, הייתי המון בפלאפון, וניסיתי לטפל בילדים שלי, תוך כדי וגם נועם לפני שהוא יצא, הוא אמר לי, תצמדי לקיר הפנימי. אז חיברתי את 2 מיטות של התאומים, פשוט לא זזתי, ואני עם תינוק בן 8 חודשים, כן. ילדים בן 2.5, המיטה כבר נשברה באיזה שלב, תבינו שהם כאילו עושים פיפי בתוך קופסה, כאילו, כאילו החדר דיזסטר. כן. מנסה לשרוד, מנסה לשחק, מנסה איזשהו להיות אימא רגע בתוך כל הדבר הזה. מנעד רגשות רחב ומשוגע. משוגע. מה קורה עם המשפחה שלך באותו זמן? את בקשר איתם? המשפחה שלי מזל, ההורים שלי לא היו בעוטף, הם נסעו באותו סופש, אח שלי, יש לי אח בבארי, שהוא מנותק קשר, יש לי אח במפלסים, ויש לי עוד 2 אחים שלא גרים בעוטף, האח במפלסים, אני כל הזמן מדברת איתו, מנסים לעזור לי, במפלסים לא נכנסו, אז כאילו הם קצת יותר יכולים לדבר, שזה די מטורף שלא נכנסו, אני אומרת, זה מול אתר חץ שחור, ששם היה נקודת... היה שם, טוב, זה רולטה רוסית הדבר הזה, אני לא יודעת להסביר את זה. אז הוא מנסה למצוא פתרונות, הוא מנסה... הוא אומר לי גם, אני אגיע אלייך, והוא אומר, אני לא זוכרת את זה, הוא אומר שכל מה דיברנו, לא הייתה קליטה, דיברנו בוואטסאפ כל הזמן, כן. והוא אומר שאני כל הזמן אומרת לו, תקשיב, אני מתעלפת, אני לא יכולה, ואני אומרת לו, אתה לא יכול לבוא לפה, על מה אתה מדבר? ואנחנו כאילו באיזה שיח, ואני פשוט אומרת לו כל הזמן, אני מפחדת. עכשיו, תוך כדי אני מדברת איתך, כל פעם שאני מאבדת את הדבר הזה, אני אומרת, כן. מה קורה עם הילדים? יש פה ממש, ונועם בכלל, שכאילו שלחתי להורים שלו שהוא נורא, ולא היה לי מושג... כתבת להם שהוא נורא? כן, אמרתי, נועם נורא, אין לי מושג, נועם בכלל, אם יום יהיה פודקאסט שידבר עליו, ויש לו סיפור משוגע. נכון. עוד שנייה להגיע לנועם, כי אנשים רוצים להבין מה קרה שם. אז אולי, זהו, אולי נכניס את זה בקטנה, שבאמת נועם נורא, לצערי, מדוץ,
מחייל בצוות, 2 יריות, אחת בבטן ואחת ביד. בעצם החייל החמוד הזה, שבאמת נועם גם היה מדהים, וסגר איתו מעגל, והם דיברו. היה מפגש אחר כך. היה מפגש מאוד מאוד חזק. כן. והוא ראה מישהו עומד ליד המ"פ, בנועם היה עם נשק, וכמו שאמרתי לכם, והוא כל כך היה כבר מוסך, ואחרי בוקר כל כך קשה, שפשוט ירה בנועם. חוסר הבנה של מה שהוא ראה באותו רגע. יש אגב 3 כאלה בקיבוץ, זה כאילו לצערי זה משהו, זה בכלל עוד קרה, אבל... כן, אוקיי. אז נועם נורא בעצם. נועם נורא. בוא נעשה רגע שיפטינג שנייה, להבין מה קרה עם נועם. אתם נמצאים כרגע בממ"ד, מנסה לתקשר עם העולם החיצוני, אני אומרת, במובן כזה. לפני שאנחנו עוברות לנועם, נורא מעניין אותי לדעת. האם עברה תחושה, הבנה, איזושהי, משהו שאפף אותך באותו רגע של, יכול להיות שאנחנו לא יוצאים מזה? ברור. כל הזמן? ברור. מה זה יכולת? אנחנו לא יוצאים מפה. אני הולכת למות עם הילדים שלי. אני לא יכולה לצאת. אין לי איך לצאת. אין לי שום דבר שמגן עליי. הדלת פרוצה, הבית פרוץ, כל היום צעקות בערבית מסביבי, כאילו, בסביבות השעה 2 גם הבנתי שהמצב לא טוב, כי הרגשתי שעומדים לי על הבית, והבנתי גם השכונה הייתה, אמרתי לה בהתחלה שהשכונה הייתה ריקה, הבנתי שכאילו צובעים על הבית שלנו, שכאילו... בגלל שאתם היחידים שנמצאים במובן מסוים. אנחנו כל הזמן אומרים שיכול להיות שגם מה שהציל אותנו, שהם נכנסו וראו כל כך הרבה דם, אז יכול להיות שהם פשוט יצאו, אבל היה על החלונות, יריעות, כאילו... מה קורה עם הילדים? הילדים בוכים. יש היסטריה? כן. מה את אומרת להם? תשמעי, זה ילדים קטנים באותו רגע. אני גם קשה לי להגיד מה אני אומרת, כי גם על זה אני עוד עובדת ומטפלת. אני לא יודעת. היה הרבה... אני בשלב כלשהו התחלתי לדבר עם החבר'ה של נועם, אלה שבשירות שגרים בעוטף, והם לא ידעו שהמצב שלי כזה, ושנועם נורא, כאילו התחלתי לדבר, נכבה לי הסוללה בטלפון, נועם השאיר את הפלאפון שלו, שזה גם היה מזל. השאיר אותו איפה? בחדר. בממ"ד? שבחיים זה לא קורה, תמיד עליו. מטורף, מלא ניסים, באמת. מדהים אותי שאת אומרת מלא ניסים, כי זה בדיוק השאלה שכשיש אירוע כזה, כן. תוכל להסתכל על זה בתור כללה, ותוכל להסתכל על זה בתור ברכה. וזה דריה, זה פרספקטיבה שבוחרים להסתכל עליה בתור נס, את אומרת. נראה לי שלא, את אומרת פה משהו מדויק, זה נראה לי היום בדיעבד אחרי 1.5 שנה אני מסוגלת להגיד את הדבר הזה, היה לי המון כעס, כאילו אני עוד לא, לוקח לי הרבה זמן לראות את כל הדבר הזה שזה נס. כן. כאילו יש גם את אשמת השורד, ואת כל הדבר, יש פה הרבה דברים מעורבבים, אבל ברור לי, זה שאנחנו חיים היום, זה וואו. היו המון דברים שהצילו אותנו, באמת. אני אומרת, זה לא פעם ראשונה שאני שומעת את הסיפור, וכל פעם, את יודעת, הרבה פעמים, דווקא בראייה לאחור, במבט, בפרספקטיבה של 1.5 שנה אחורה, כן. יש יכולת פתאום לבוא ולדבר על דברים, או להרגיש דברים שהיו נורא עצורים. וזה כל כך שונה ממה שהיה, כששמעתי את הסיפור שלכם, שבוע, כלום, כמה ימים אחרי שזה קרה, כן. וזה הבדל של שמיים וארץ, ממש ככה. כן? למה? לגמרי. מה זה מרגיש לך? מרגיש לי זה לא שהדברים יותר מיושבים, זה לא העניין הזה, אבל יש איזושהי יכולת, קודם כל לראות את הכל כמגירות, ולא כמגירה אחת שהיא מבולגנת לגמרי. אפשר כבר להתחיל קצת לפרק אותה, למיין, לסדר וכאלה, ולדעת איך לגשת לכל מגירה. וזה שונה, פתאום. נכון, זה באמת עניין פה של, אנחנו בעבודה מאוד מאוד אינטנסיבית וטיפולית, כל אחד מאיתנו, הילדים, בזוגית. כן. יש פה הרבה עבודה להוציא את הדברים, ובאמת, שוב, אני אחזור על זה, זה שהזמנת אותי לפה, זה באמת חלק מהתהליך שלי. זה, אולי זה לא סתם קרה שהזמנת אותי, אני לא יודעת, אבל לי זה מאוד משמעותי, כאילו, המקום הזה, ובאמת אני גם מרגישה עכשיו שאנחנו מדברות, שהכל מאוד מובנה, וזה נכון. זה ממש, זה משמח אותי, וכאילו, את יודעת, מה זה משמח במרכאות, כן, ואני חושבת שבמקום הזה, כדי להצליח, החיים חזקים מהכל. נכון. שוב, אתם גם חוויתם את כל הדבר הזה, ובשביל להצליח לחיות, אני בוחרת להסתכל, כן, על הדברים, על חצי הכוס המלאה. כן. גם אם היא לא חצי באותו רגע. גם אם היא שישית, כאילו, תמיד אני אומרת. ממש. בואי רגע נבין, כדי שתבינו את גודל, אם דיברנו על ניסים, מה היה עם נועם? אני לא שמעתי אף פעם על בן אדם שתופס טרמפים, לצורך העניין, לבית חולים. בסדר, לא קרה, לא יצא לי. וואו, זה מטורף. אז בעצם דיברנו על נועם, שהוא נקלע בעצם לדוץ, בסדר, נפצע
בבטן ונפצע ביד. נכון. בפעם האחרונה שאת רואה אותו, הוא באמת שוחה בשלולי דם. מה קורה מאותו רגע עם נועם? רק כדי להבין את גודל האירוע. מה שקורה באותו רגע עם נועם זה שישר לוקחים אותו לסלון, מנסים להביא את חומרת הפגיעות, היה שם גם נועם מספר שהוא, קודם כל נתנו לו מלא קטאמן, מלא סמים, מלא זה, והוא מספר שהוא ממש הרגיש שהוא צריך לאפס את עצמו. מבחינת זה שהוא ממש תקשר עם החווה שם, כאילו היה שם איזשהו שיח, שבאמת עזר להם איכשהו להוציא אותו באופן שהוא מובל והוא יכול ללכת. אוקיי. מוציאים אותו לצומת צד עם בוקסר ונעליים, ועם חטא עין וחטא פי, כאילו, תחשבו שצומת... פציעה חודרת, כאילו. וצומת צד, סליחה, הוא יצא קודם לכפר עזה מחוץ לאלונית, תחשבי שכאילו, איזה טירוף, 11 בבוקר, מחבלים בכל מקום. לא יודעת איך הבן אדם הזה חי, באמת, אני לא יודעת איך הוא חי. אני יכולה להבין קצת, כאילו, מתאים לו, כאילו. זה בן אדם שורד. כן. עומד שם בצומת, עוצר לו מישהו מאגוז לדעתי, לוקח אותו... לא סתם אגוז, צריך להגיד. אבל שוב, אני לא סגורה, יכול להיות שהוא יכעס עליי. לא נורא, סיפור טוב, נחליט שהוא היה מאגוז. כן. לוקח אותו שם, מוריד אותו בצומת צד, שם הוא צריך לתפוס עוד טרמפ, עוצרים לו שוב בצומת שובה, ואז שוב מנסים לטפל בו, צומת שובה, יש שם איזה חפק שמנסים לטפל. נקודת חבירה. ונועם מספר שברגע שהורידו אותו בטרמפיאדה, הוא ממש הבין שהוא חייב להיות ממוקד, הוא עזר את כל הכוחות שלא היה לו, והבין שהוא חייב לשרוד, לא יודע מה קורה בשלב הזה איתנו. הוא גם בלי פלאפון, הוא בלי כלום. הוא בלי כלום, תופס טרמפים במקום, ב-232, ב-11 בבוקר, זה לא הגיוני. זה משוגע. 4 טרמפים שונים, ובסוף מי שלקח אותו לבית חולים סורוקה, זה בדואי, שבא עם חבר שלו, מרעת שהיה עם איזה אמבולנס פרטי, שרואה אותו ולוקח אותו לסורוקה. כן. וואו. שם בעצם ההורים שלו כבר מגיעים, מטפלים בו, והיד שלו, הבטן טפו, הצליח לצאת מזה, לא היה שם שום פגיעה פנימית חריפה. מטורף. ניתוח, כמובן, מטורף, כל הבטן שלו צלקות. ביד הוא עובר פציעה מאוד מאוד קשה, כל היד שלו מרוסקת, כל הבוין, כל הגידים. בעצם כף היד בעצם. מפה מתחיל תהליך שיקום נורא ארוך. אנחנו מדברות על יד ימין, נכון? כן. שזה היד החזקה שלו. נכון. זה קטע, זה אנשים חושבים הרבה פעמים שכזה, אז הוא נפצע ביד. לא. זה קשור, שוב, אנחנו מדברות אחרי 1.5 שנה, ונראה לי שגם הוא יגיד את זה, הפרופורציה הזאת שניתנה לנו רגע להסתכל על הדברים האחור, ולהגיד, אוקיי, נכון, אני לא יכול לפתוח קופסת שימורים, אני לא יכול לעשות המון דברים, העניין עם הנשק היה עניין מאוד מאוד גדול ומרגיז. נכון. היה מאוד קשה לנועם, אבל את יודעת, אנחנו הולכים, אנחנו יציבים, אנחנו משפחה, 5 נפשות, כולנו חיים. נכון. אבל זה, שוב, זה כל זה... זה מתקשר להרבה דברים שמרווה ואני מדברות עליהם, על זה שלצורך העניין, את אומרת, אוקיי, אנחנו חיים, הכל בסדר, אבל יש התמודדות שאתה בא ואומר, הבן אדם רוצה להיות מסוגל להגן על עצמו, רוצה להשתמש באקדח, הוא לא יכול כרגע לצורך העניין. הבן אדם, אפילו באמת, להכין ארוחת ערב לילדים שלך, או אפילו ברמה כזאת שזה כאבי תופת. לא, נועם היה ממש, כן, הוא היה קודם כל מגובס וחבוש ועם ברזלים המון זמן. כן. הוא היה ממש, באמת, והוא עבר 8 ניתוחים בשנה. כן. כל הניתוחים הראשונים, בוא נגיד שהוא היה 1.5 חודש מאושפז, בחודש וחצי הזה הוא עבר 4 ניתוחים, הוא רזה 10 קילו, הוא הקריח, הוא... הכל השפיע. הכל היה מאוד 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 קשה. אז הרבה פעמים כשאני מדברת עם נשות הפצועים, מה שמיוחד עכשיו בסיפור שלך, של מרווה, זה שבסופו של דבר המלחמה על הבית שלך הייתה ליטרלי מלחמה. אני אומרת, אני זוכרת כשנסעתי לבית חולים, לפיצי, אמרתי לעצמי, הילדים שלי עכשיו ישנים במיטות שלהם, כשאני אחזור הביתה, תהיה לי מקלחת, ואני אחזור למקום הבטוח שלי. ואני, היית לי בראש המון, אני חייבת להגיד לך, לא אמרתי לך את זה, היית לי בראש המון, אמרתי לעצמי, לפחות לי יש בית לחזור אליו, למרווה אין בית. אני אומרת את זה ויש לי צמרמורות, כי אני ממש זוכרת את התחושה הזאת, אין לה כרגע בית, וזה לא עניין שאין לה בית,
היא חוותה מלחמה בעצמה, היא חוותה את התופת, ואני מנסה להבין מה עכשיו, אוקיי, אני משערת שההורים של נועם עדכנו אותך, נכון? איכשהו הייתה תקשורת, אז שהוא בסדר? כן, אבל שוב, אני בנתיב אחר. אני בנתיב הישרדותי להגן על הילדים שלנו. זה משהו שאם נועם היה יושב לידי, זה משהו שאנחנו מדברים עליו המון. חודש וחצי אני ונועם לא תקשרנו. זה לא רק מלחמה על הבית, זה לא רק מלחמה על החיים, זה מלחמה על הזוגיות. אוקיי, תסבירי קצת יותר באמת. מלחמה על זוגיות כי אין לי בעל מה7 באוקטובר, אין לי פרטנר, אין לי שותף, אני ונועם צוות, אני אומרת צוות, כי נולדו לנו 3 ילדים בשנתיים, אז הסיפור שלנו הוא טירוף מהבחינה הזאת, ומהרגע הזה, כמו שאת אומרת, איבדתי את הבית שלי, את הבית שלנו, התפנינו לשפעים, שבוע אחרי, נועם היה מאושפז, אמא שלי הייתה איתי, והבנתי שאני עכשיו חייבת לשרוד, ולא מעניין אותי, לא בית חולים, לא נועם, מעניין אותי הילדים שלי, ותביני שהגעתי לנועם פעם אחת, אני מתביישת להגיד את זה, אבל זה משהו שהיום אני מעיזה להגיד, כי אנחנו גם על זה עובדים, כן. אבל הייתי פעם אחת אצל נועם בחודש וחצי, אז זה לא דיברנו. לא היינו מסוגלים כל אחד בנתיב מלחמה שלו. אוקיי. כאילו הנתיב, ככל שהזמן עבר, הנתיבים ממש הלכו, ואפילו לא מקבילים, כאילו פשוט התרחקו. ממש, תחשבו שהגענו לשפעים, לא היה מקום במלון, אז התארחנו אצל משפחה מהממת, אבל בקומה השנייה שלה, בחדר, וואו. היינו צריכים להעביר חודש וחצי שעוד לא היו מסגרות, הילדים בפלפה, כולם בפלפה, שפעים הפך להיות איזה מין, אחר כך זה נהפך להיות משהו הרבה יותר יציב, אבל היה שם קייטנה של הפעלות וסלבס, משהו שהוא לא נורמלי עבור ילדים, גירוי אינסופי. זהו, את אומרת את זה עם הרבה ביקורת. כן. כן, אחר כך זה הפך להיות מקום מדהים שפעים, אבל החודש וחצי האלה מאוד קשה, ולא היה לי מקום לא לעצמי ולא לבעלי, אלא באמת איכשהו לנהל את הדבר הזה. להבין שעכשיו זה את שלך, ואת צריכה להבין איפה את שמה את מירב האנרגיה והמשאבים שלך, וכן הלאה. כן. כדי להבין קצת יותר לעומק, כדי לעשות איזשהו קלוז'ר, איך בסוף יצאתם מהבית בעזה, כדי שאנשים יבינו בכלל איך מרווה יושבת פה ומספרת לנו את הסיפור. יצאנו מכפר עזה שאני בסביבות 4, התחלתי לדבר בפלאפון של נועם, התחלתי להיכנס לקבוצות בוואטסאפ, ואמרתי להם מה העניינים, עושים לי נועם, אמרתי לא, פתאום התחלתי להתקן אותם שנועם נורא. כן. יש לנועם 2 חברים טובים, כי הם גם מהשירות, והם מתחילים להבין שאני, שוב, אני חייבת להגיד, אני כבר מרגישה צורך להגיד את זה, שהיה לי מזל שיש אותם, כי אנשים חולצו בערך 48 שעות אחרי. אנחנו כאילו בגלל חבר'ה של השירות, אז באמת הגיע אלינו מישהו מהחבר'ה. כן. הסיפור הוא מטורף, שהוא מדבר איתי בוואטסאפ בווידאו, אומר לי, מרווה, אני מחוץ לבית שלך, אני לא יכול להתקרב, כי יש מסביב הבית שלך כמיות שהם מחבלים. יש מסביב, והוא אומר לי את זה, ואני עם הילדים עכשיו, אני לא זוכרת כבר מה קורה עם הילדים, אני בווידאו איתו, כבר מלחמה בחוץ, אני לא שומעת כלום חוץ מצעקות בערבית ויריות, והוא עומד מחוץ לבית, ואומר לי, אני לא יכול להתקרב אלייך. רק כדי להבין, הוא בא לחלץ אתכם. הוא בא להציל, הוא היה עם דוד, הוא היה עם עוד 5 חיילים, יש לנו מירידה כזו לבית, הוא מספר אחר כך שהוא לקח מחסניות, הוא בא מהנובה, כן. הוא לקח מחסניות מכל החיילים שהיו שכובים במרפסת שלנו, נכנס לנו במרפסת, ופשוט נכנס לבית, צועק לי, תפתחי, אני יחפה, כאילו הילדים בלי כלום. ואת פתאום רואה את המחזה. פותח לי את הדלת, אני רואה את המחזה של הבית מנופץ, דם, הילדים רואים חיילים, כאילו כולם בוכים. היסטריה. נכנסים לדוד, ופשוט מתחילים לראות את התופת, הוא נכנס עם רכב צבאי, נכון? ברוורס, נכון? אני זוכרת כזה, הוא כאילו שבר בעצם את ה... בדיוק. משהו משוגע, כאילו סרט, לא הגיוני. ואז אתם בתוך הדוד, בתוך הרכב הצבאי. כן, אני מבינה לרגע שאני רואה את... ואני ממש עם הנחת הרווחה לאותו רגע, אני זוכרת את הסיטואציה הזאת שאני רואה אותו, ואני כאילו מלאך, בדמות מלאך. טורף. נכנסים הילדים כמובן, כולם בוכים, כולנו יחפים, כולם זכוכיות ברגליים, כאילו אין לי כלום. אני מסתכלת ניילון עם 3 מוצצים, איזה כמה דברים שאספתי. אשכרה. לוקחים אותנו, מתחיל לנסוע על 232. את מסתכלת החוצה? זהו, שאלה מעולה. אומר לי, אל תסתכלי, אני אומרת לו, איך אני יכולה שלא? הראש שלי, בקדימה אני יושבת איתו לידו, ואני פשוט הראש שלי, ואנחנו עושים על 232, פשוט בסללום, כי גופות,
ואנחנו עוברים ליד מפלסים, שזה איפה שאח שלי גר, סללום של כאילו גופות, כמו שכולנו ראינו לצורך העניין בווידאו ובסרטונים. אי אפשר לתאר. וואו, הסתכלת. כן, ברור, צומת שער הנגב, הכל שריפות, עולה באש, מבינה שהבית נחרב, הבית העוטף, זהו, מגיעים לנרעם, ושם יש אי של שקט, נכנסים לנרעם, בנרעם באמת לא נכנסו מחבלים, יש לנו שם חברים, אנחנו מגיעים לאיזה בית, מתחילה לטפל פה את האירוע, 8 בערב, מנסה להבין גם מה עם נועם. מתי? עד אז לא יודעת מה קורה איתו. אוקיי. עם מי את יוצרת קשר? מי אני יוצרת קשר? ההורים שלו לדעתי מדברים איתי, אין לי סוללות בשני הפלאפונים, ומבינה שהוא כאילו חי. נראה לי זה, סליחה, מבינה שכאילו זה ההנחת רווחה השנייה שלי, מבינה שבעלי חי. כן. מה עם האחים שלך? הרי... אביתר עדיין מנותק קשר, בבארי, איפתי, כאילו אח שלי ממפלסים, גם עושה מעשה הזוי ופזיז, אבל בא לקחת אותנו וואלה. כן, עם הגץ, תמיד אנחנו מספרים שהוא בא לקחת אותנו, יש לו אוטו קטן כזה, היה לו אוטו קטן, נכנסים לאוטו, הילדים שלי מתים עליו, כן. נכנסים לאוטו, הוא מחכה לנו עם שניצל חם, חביתה ואורז, ואני אומרת לו, מה אתה עושה? והוא עושה להם, תביא להם אוכל, אני אומרת לו, אני לא רוצה אוכל, אני רוצה לטוס מפה, ואנחנו פשוט נוסעים עם האוטו קטן, ועם אוכל, סיטואציה הזויה, נוסעים בסללום גם, כאילו, סיטואציה הזויה. עדיין יש לחימה, אנשים כאילו חושבים שכאילו נגמר, עדיין יש לחימה. מטורפת, מעביבים לנו כל הזמן, לעצור, משטרות, מחבלים, ואנחנו פשוט נוסעים לכיוון אח שלי, הנוסף אסף בגת, ואנחנו כל הזמן מספרים שהנסיעה זה הדבר הכי הזוי בעולם, כי כאילו היה סיטואציה שאלון אומר, אני צריך פיפי, ואני צורחת, אתה לא עושה פיפי, כאילו, ממש אני הייתי בפלפה, כאילו... אני לא חושבת שאפשר לא להיות בפלפה בשלב הזה, כאילו את אומרת, אני ממש מתנצלת. זה מטורף, לא, זה... עצם העובדה שכאילו, את עדיין שם, את נוכחת, את לקחת את הילדים הנכונים שלך, כאילו, את מבינה מה אני אומרת, זה כאילו, אנחנו צוחקות על זה, אבל איזה הזיה. וואו, אני צוחקת וזה לגמרי מקביל לפקות על זה, זה פשוט מזעזע. אוקיי, את הלילה הראשון אתם מעבירים איפה? בגת, אצל אח שלי. אוקיי. שם גם מבינים שאביתר זה שבבארי חולץ אזור 3 לפנות בוקר, שהוא בסדר. וואו. זהו, מעבירים את השבוע בגת, מבינים שכולם התפנו לשפעים, ועושים את דרכנו, עוברים אצל נועם אחרי 5 ימים בשפעים עם הילדים, גם סיטואציה מאוד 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 קשה, 2 נתיבים נפרדים ממש, כמו שאני מתארת לך. את מקבלת כל הזמן ידיעות על חברים, על משפחות, על אנשים. וגם אני לא משתפת את נועם, כאילו, כי המצב שלו הרגשי לא טוב, והוא מבקש ממני, חבר מאוד מאוד טוב שלו, ואז מעבר של הרבה אנשים שאנחנו מכירים שנרצחו, ואני לא מספרת לו, ואין לי את מי לשתף. שוב, כמו שאמרתי... כי למה אין לך את מי לשתף? לא, אין לי את נועם, כאילו, יש לי את מי לשתף כל הזמן, כולם, תמיכה מאוד מאוד גדולה סביבי, כל הזמן. בוא נדבר על זה רגע. מה זה תמיכה? מי מדבר איתך? וואו, אלפי הודעות ממיליוני אנשים, ובסוף המשפחה והחברות, כאילו עוגן. היה לזה מקום? מאוד, מאוד. היית זקוקה לזה? מאוד. או שהיית צריכה שקט? לא, לא הייתי צריכה שקט, הייתי צריכה לדעת שרואים אותנו. הרגשתי לצד זה שמבחינת הבנה, אז אני מנסה רגע לחשוב איך להגיד את זה, כי בפעם הראשונה, אחרי כמה ימים שחברות באו לבקר אותי, אני זוכרת שהייתי מנותקת מכל מה שקורה. הייתי עסוקה באמת בהישרדותית, ואני זוכרת שאני רואה אותן עצובות, ואני אומרת להם, מה, האירוע הזה נגע גם בכן? ואני זוכרת את הבאה... חברות שהן לא מהעוטף. לא מהעוטף, חברות טובות שלי, וכאילו, אומרת לי, את לא כאילו... מחוברת למה שקורה, את לא מחוברת, כאילו, ופתאום הבנתי שיש... רק אז, אחרי 5 ימים, תבינו, לקח לי זמן לאבד בכלל, להבין שזה נגע בכולם, כאילו... שזה לא אירוע נקודתי על כפר עזה או העוטף, זה משהו שהוא היה כאן... כן, אבל התמיכה הייתה מאוד מאוד טובה, באמת, יש לי חברות ומשפחה מדהימה, כן. מה מאוד עזר לך? מה בעיקר? כאילו, את אומרת... לא עזר לי, 1.5 חודש הראשונים היה מאוד מאוד קשים, לא עזר לי כלום. היה מאוד קשה, אמא שלי הייתה מדהימה, הייתה איתי 1.5 חודש, מה עזר לי? נראה לי אולי להיות עם הקהילה, להיות בכפר עזה, ולהיות בשפעים,
קצת אולי להתנרמל, אבל הכל מאוד מאוד קיצון, הכל מאוד קיצון. מתי את מבינה שהדברים לא הולכים לחזור להיות כמו שהיו? וזה, יש אספקטים שונים לשאלה הזאת, כי זה יכול להיות גם ברמה הזוגית, המשפחתית, הקיבוצית, אני אומרת, הלאומית. לא, אני לא מבינה, לא. לוקח לי זמן להבין, יש איזו נקודה גם שאנחנו מתחילים, נועם חוזר חודש וחצי, אנחנו מתחילים קצת לחיות את החיים קצת יותר, הוא חוזר, עדיין בזמן הזה הוא עדיין כל הזמן מאושפז וחוזר, אנחנו עוברים לקרווילה בשפעים, כן. אפילו אנחנו מצליחים לעלות על איזשהו גל טוב, שאני אומרת את זה, כי אנחנו לא מבינים כל הזמן מה קרה. יש איזה נתק. ביניכם. לא, בכלל ממה שהיה. אין הסימון, אני חושבת שבאמת שרק אני מדברת איתך היום, האירוע הזה לוקח לו המון זמן להתאפס. לוקח לו המון זמן, כי תחשבי שגם להתהלך ברחובות שפעים, לראות את כל הקהילה שלך שבורה, מנופצת, חברות שאחות נרצחה, אבא, זה משהו שאי אפשר לתפוס. לא, אני לא מבינה הרבה זמן. כאילו צפה כזה. אני צפה, ואנחנו בטיפולים, והכל אינטנסיבי, ולילדים, ולי, אוקיי. לא. אז בוא נדבר רגע, אמרנו, בוא נחזור לזה רגע, על העניין הזה של בינך לבין נועם. מתי אתם, אני אומרת, משני הנתיבים שהולכים ומתרחקים, מתי בעצם הם מתחילים להיות מקבילים, ואולי אפילו קצת מתחילים להתקרב יותר ויותר. זה קטע שאת שואלת את זה, אני יודעת שאני זוכרת שאת ופיצי באתם לבקר, ונראה לי שנפגשנו, את זוכרת? ברור. אני רק רוצה להסביר לכם, אנחנו מגיעים לשפעים, ובאמת הכל נורא יפה. כן. כאילו, הכל נראה כמו פלזנטוויל כזה, ואז פתאום אתם אומרים לי, את עושה, את רואה את שני הילדים האלה, אז אבא שלהם נחטף, ושני הילדים האלה חזרו עכשיו מהפעימה, ואני אומרת לעצמי, אלוהים אדירים. כאילו, אני 5 דקות לפני כן הולכת וקונה לי קפה בעגלת קפה. כן, זהו, את מבינה? אז כאילו, אני זוכרת כל פעם, אז הסיטואציה איתכם גם, כאילו, שוב, שפיצי נפצע, וזה היה לנועם גם מאוד קשה כל הדבר הזה, אבל זה מה שאני מנסה להסביר, שכאילו משהו בשפעים היווה עבורנו בועה. כאילו, וגם שבאתם אפילו, המפגש הוא כאילו הרבה ניתוק, הרבה זמן, מבחינתי, מבחינת נועם, הייתה שנה קשה. שנה קשה. אני חייבת להגיד שמבחינה משפחתית, היה לנו שנה קסומה, ואני אסביר. כן. שנה שבה, שוב, אם רגע נצליח להסתכל על הדברים הטובים, אין דבר כזה ששני ההורים נמצאים ב4 אחר הצהריים. אין דבר כזה. אני ונועם לא עבדנו, אני התפטרתי באיזה שלב מסוים, ליוויתי את נועם, עשיתי איזה שינוי בחיים, התחלתי ללמוד, וכל יום היה לנו גנים מדהימים בשפעים, באמת יאמר לזכותם, בנו לנו מערכות חינוך מדהימות. כל יום אני ונועם לוקחים את הילדים, מחזירים את הילדים, זה פשוט זמן איכות משפחתי שאין אותו, ובלי טלפונים, בלי הסחות. כן. אז מבחינה משפחתית, היה לנו מאוד מאוד טוב. הרגשת שזה עוזר לילדים? מאוד, באמת, כאילו שנה חשובה בהיבט את זה. מהבחינה הזוגית לא היה שום דבר, כי היה מאוד קשה לנהל את זה, כי אבל למה בעצם? כאילו אני באה ואומרת, אני זורנת איתך על המסלול הזה של, כאילו היה לנו, שמנו את הילדים במסגרות, ואז הייתם אחד עם השנייה. ואז על מה מדברים? האם מדברים על זה או לא מדברים על זה? לא, אז קודם כל, שוב, אני לא רוצה להיכנס לפה של נועם, אבל אני לקחתי את השנה הזאת והעצמתי אותה. כאילו אמרתי, החיים שלי השתנו, החיים שלי כמעט נגמרו, אני הולכת לנצל את השנה הזאת, ואני הולכת להעצים את עצמי ולהעצים את המשפחה שלי, ועשיתי הרבה דברים שאני אוהבת עבור עצמי. אבל איך מגיעים לתובנה הזאת? זה כאילו אנשים יקשיבו בבית ויגידו, על מה היא מדברת? איך על מה אני מדברת? כמעט לא הייתי היום. אז את מסתכלת על זה שכאילו, מהכי שחור שהייתי בו, אפשר רק לצמוח. קודם כל אני בן אדם אופטימי, ואני בן אדם אסרטיבי, ואני מצליחה להניע תהליכים, ומתוך המקום הזה, הבנתי שאני מנצלת השנה הזאת, והיא מה? כן. ונועם היה פצוע, ולא יכל לחזור לעבוד, ועבר כל חודש וחצי ניתוח, הוא פשוט היה צריך להיות בבית. כן. והוא לא בבית שלו, ואנחנו לא במרחב בטוח, אנחנו בקרווילה מתפרקת, ולנועם היה מאוד מאתגר להעביר את הזמן, ושנה מאוד קשוחה. אז אני אומרת שאנחנו בנתיבים נפרדים, כי אני
באיזשהו נתיב העצמה אישית, כן. ונועם בנתיב של שיקום נורא נורא קשה, אז עזבי, ברור שאנחנו כל פעמיים, כאילו אנחנו הרבה ביחד, שותים קפה ביחד, יש לנו הרבה זמן איכות, טיפול זוגי, כן. מהבחינה הזאת נוצר איזשהו נתיב מאוד מאוד פתוח. כן. את יודעת, מכל הדברים הקשים, את בטח יכולה להגיד בעצמך, כאילו, עלייך ועל פיצי, לא? כאילו, נוצרים הרבה דברים טובים. בוא, אני כל כך מתחברת לזה, אבל אני יכולה גם להבין, פתאום כשאת אומרת את זה, באוזניים שלי, זה פתאום כזה, איך אפשר להסתכל על זה ולהגיד דברים טובים קרו. עכשיו, אני מבינה אותך, אבל לאנשים שלא נמצאים שם, וכל אחד, ואני מסתכלת עלייך, ואני אומרת, וואו, איזה מדהים, ואיזה משוגע זה, היכולת הזאת היא לבוא ולהגיד, אני מפה לוקחת את הדברים בשתי ידיים, ואף הקדימה. נראה לי שגם הבנתי שאני הולכת להניע את המשפחה הזאת קדימה, שכאילו לא נפצעתי. שוב, אשת הפצוע, כן? שם אנחנו נוגעות, לא? כן. אבל הבנתי שיש עליי הרבה, שאם אני לא אעשה את זה, אני פשוט אפול. והיה לי הרבה נפילות, אבל אני חושבת שחלק מהנתיבים שנועם ואני בחרנו השניים, זה שהיה עליי הרבה מהמסע. המון. והרגשתי שאם אני לא מתעלת את זה למקום שהוא קצת חיובי או עבור עצמי, אני פשוט נופלת. אוקיי. מתי התובנה הזו הגיעה? טיפין? היא הגיעה מהר, לא, היא הגיעה מהר, כי אני מנסה שוב לחשוב על השאלה שלך, כאילו, על הנתיב הזוגי, כי באמת היה פה הרבה זמן איכות זוגי, מצד שני לקח לנו הרבה זמן, זה נורא אינטימי מה שאני מספרת פה, אבל אני עכשיו בשיחה איתך, אז אני, אחרי זה הולך לעבוד לוואטסאפ של החבר'ה וזה, אבל שוב, הכל פתוח, כי גם זה, אני לא אומרת פה משהו שנועם לא יודע, ואנחנו מדברים על זה המון, אבל נועם אוהב אותנו, זה בסדר. זה חלק מהתהליך והעיבוד. לוקח לי, אני אגיד את זה, שלוקח לנו זמן להבין, והנה זה מתחבר גם לשאלה שלך, שהחיים הם לא כפי שהם היו. אני אולי אנסה להסביר, קשה לי להבין שנועם הוא לא אותו אדם. אוקיי. אבל גם ערווה היא לא אותו... נכון, זה ממש הדדי הדבר הזה, אנחנו מבינים, לוקח לנו זמן להבין שאנחנו לא אותם אנשים מה-6 באוקטובר. ב-6 באוקטובר יצאנו לגרין פאב, זה הפאב של האזור, ישבנו ליד משפחת ברודץ, שיום אחרי זה נחטפה, אנחנו כאילו חיינו את העוטף, עם אחים שלי היינו בגרין, אנחנו לא לוקח לנו המון זמן להבין שאנחנו לא ברגע הזה. שזהו. כן, ונראה לי... אבל אין כאן שאלה, כאילו, זאת אומרת שאת אומרת, הוא לא אותו בן אדם, אני לא אותה אישה, אבל אנחנו בוחרים אחד בשנייה, כאילו. זה לגמרי, זה כל הזמן היה. בחרנו אחד בשנייה וליווינו אחד השנייה, ונועם גם תמך בי לעשות את כל העצמה הזאת שאני עושה, באמת, הוא מפרגן. זה כל כך משמעותי. ודוחף, ולמרות שהוא היה במקום כל כך נמוך, והוא עבר שנה קשה, כן. הוא ידע להגיד לי, צאי ותגשימי את עצמך, אני פה, למה שאת צריכה. כן. והוא היה במקום מאוד מאוד מאתגר, באמת, הוא לא היה באזור נוחות, פיזית, רגשית, ועל זה אני ממש מוכירה לו תודה, אבל למצוא את הנתיב המשותף, להבין שאנחנו צריכים לייצר אולי זוגיות חדשה קצת. משודרגת. כן. מה עכשיו אולי זה מתקשר לשאלה, הרבה פעמים אני שואלת איזושהי אמירה חסרת טקט שאמרו לך, או איזושהי שאלה שלא הייתה במקום, או משהו שכזה אנשים מנותקים. השאלה ששואלים אתכם, אתם חוזרים לעוטף או לא? זו שאלה שהיא... וואי, זה עדיין שואלים, כן? זה כל הזמן. עכשיו עברנו לכפר בילו, אגב, שזה מקום מהמם, ואנחנו באמת בסביבה חדשה. כן. אז השאלות האלה כל הזמן נשאלות, חוזרים לעוטף, זה כאילו... אין שאלה מבחינתי שהיא לא במקום, נראה לי שגם בתחילת הפודקאסט שאלת אותי, מה יהיה לא במקום? אמרתי לך, אין משהו שהוא לא במקום, כאילו, זה שיח אבל זה בזכות זה שזה את מרווה, כן? לא, זה לא רק זה, אני מרגישה שכל השיח הזה הוא לא לגיטימי. כל השיח... מה זאת אומרת? אני מרגישה שכל שיח כזה של לפתוח על 7 באוקטובר הוא נורא אינטימי, ואני פותחת אותו כל הזמן. כן. אני מדברת איתך פה על טיפול זוגי שלי, כאילו כן. זה הכל... זה חלק מזה, הכל פתוח, הכל חייב לעבור עיבוד, אנשים מתעניינים, נכון? את אמרת לי שהבנת שכאילו אנשים נורא רוצים לשמוע. כן. אז אין שאלה שהיא לא לגיטימית, אני חייבת להגיד שהיום למדתי להגיד כבר, אני לא בנויה לענות על זה, ויעידו חברות מכפר בילו, שהחדשות שלי, שאני לפעמים אומרת, אני לא בנויה לענות על זה כרגע. אבל לחזור לעוטף זו שאלה שהיא ברורה לי, אנשים מאוד מתעניינים. קצת בונים עלייך, נכון? כי אנחנו צריכים עם... את התקווה שלנו, כזה, מה, את לא תחזרי? לא, אז אנחנו לא נהיה מאלה שאלה תקווה, לצערי.
לא, השאלה אם את מרגישה את כובד המשקל על הכתפיים, של כאילו לא נעים לי להגיד לאנשים שלא, אני לא מתכוונת לחזור. כי לא. חוויתי את מה שחוויתי, ספיק לי אני ותודה. מרגישה נוח להגיד שאני לא חוזרת, כי אני מהעוטף, ואני 35 שנה הייתי בעוטף, אז אני למשל נוח להגיד שעשיתי את התפקיד שלי. נראה לי שזה... זה קצת עוזר לי, כאילו... נועם באותו ראש כמוך? לא. במובן הזה? נועם גם, היה לנו, זה גם היה עוד עניין. הולכים עוד שעה, פעמי, בסדר, כאילו... לא, את מכירה את נועם, הוא שורשי וציוני, והיה לנו מאוד קשה להגיע לתשובה של, הוא התבייש להגיד שהוא לא רוצה לחזור, בוא נגיד את זה ככה, לקח לנו המון זמן להגיד את זה באופן פתוח. אני פחדתי להגיד שאני לא רוצה לחזור, כי הוא בטוח רוצה, והוא אמר, כאילו, זה היה כזה. האחד לשנייה, כן, זה היה כזה. אוקיי. היום אנחנו מאוד שלמים עם המקום שלנו. איך לילדים? בכפר בילו ובגראונדד, ולילדים טוב, ויש לנו משפחה סביבנו, ומשתקמים. אני שואלת את זה תמיד, ואני אומרת, בין לבין, זה לא בין לבין, ואת בוחרת להגיד את זה המון פעמים במהלך השיחה שלנו, שעל נועם. מאוד מעניין אותי לדעת ולשמוע, כאילו אני כאן שאלה באמת, כן, כי אני מתארת לעצמי מה הוא יגיד עלייך, אבל מה נועם יגיד עכשיו על מרווה? כאילו, קודם כל השאלה היא, בוא נפרק אותה לשניים. האם הוא מכיר את הסיפור שלך? כן. ישבתם, דיברתם על הצד שלך של מה שהיה בעצם? כל הזמן, אבל עדיין, אנחנו עדיין כל הזמן מדברים על זה, יש כל הזמן ניואנסים חדשים, כל הזמן, וזה הזיה. כל הזמן, גם אני איתו וגם הוא כלפיי. מה הוא יגיד עלייך? על מרווה? הוא יגיד שאני לביאה. כאילו, זה כל הזמן מלווה אותו, זה כל הזמן איזו מילה שחוזרת, שהוא כאילו ממש מוקיר תודה, והנה פה אני מוקיר תודה שפשוט שמרתי על הילדים שלנו. לא יודעת איך ומה ונעשה, ואני גם לא יודעת להגיד, שאלת אותי הרבה על אותו יום, ואני עוד עדיין לא יודעת להגיד כרונולוגית מה קרה באותו יום. עוד עדיין לא נכנסתי להודעות מאותו יום, כאילו שנה וחצי עברה, ואני עוד בתהליך מאוד מאוד גדול. כן, מפחדת כן, עוד לא הייתי בכפר עזה. כן. וואו. כי זה יושב על מה? חלום ושברו. לראות במו עינייך בעצם את מה שנלקח. כן. וואו, זה קשוח. כן. וואי, נפלתי עלייך. לא. אני מתחילה לבכות עוד רגע. בסדר, זה חלק מזה, אבל... איזה שיר הולך איתך? שיר, אמירה, משהו שאת כזה... זה יכול להיות אפילו איזושהי סיטואציה. את יודעת מה הולך איתי? זה הזיה. שנכנסנו לדוד, אחרי שחילצו אותנו, כן. היה כאילו סיטואציה מטורפת, דמיינית את המלחמה, נכנסים לדוד, כולם בוכים, הוא אומר לי, מרווי, בואי רגע נרגע, איך עושה לי, והוא, אין לי תמונה של כל הדבר הזה, הוא מאובק, הוא שחור, הוא מסכן, אי אפשר לתאר, והוא אומר לי, מרווי, בואי נרגיע רגע את הילדים, כך הוא מדבר, אשכרה. בואי נשים יובל המבולבל. לא נכון. אני אומרת לו, תגיד, אתה הזיה? והוא שם ביוטיוב יובל המבולבל. וואו. וזה מה שהולך איתי. אם את אומרת לי שיר, כן, כן. לא אני לא נאחז, אבל זה שיר שכאילו... זה פשוט מתמצת את הסיטואציה הזויה, את הדיסוננס המשוגע. המשוגע. הוא מראה לילדים יובל המבולבל, הם בוכים, כמובן זה לא מעניין אותם, מסביב שריפה עניינים. וואו, אולי הוא היה זקוק ליובל המבולבל, את אומרת את זה. וואי, זה היה. וואו. זה ממש לקפל לתוך, כאילו אני אומרת ממש סצנה מתוך תופת, שפשוט להבין אולי שיש לי בסוף ילדים, והילדים צריכים את ה... כן, שוב, זה נראה לי, מה זה נראה לי? זה מה שגרם לי, כאילו, את יודעת, אנחנו רוצות להגן על הילדים שלנו. לגמרי. וואו. כן. וואי, מרווה, הייתי יכולה לשבת איתך עוד כל כך הרבה זמן. וואי. מזל שאני יכולה, בתכלס, נראה לי שמי שמקשיב ומאזין שם, אז אומר, וואו. כן, אני ממש יש כל כך הרבה מה לדבר ולספר, אבל שוב, מה זה תודה שהזמנת אותי? ברור, משהו שאת רוצה להוסיף, להגיד, למי שמקשיב, למי שלא מסוגלת להביא את עצמה לבוא ולספר את הסיפור, או ששומע את הצד השני. אני גם לא העזתי הרבה זמן להביא אותי. אני מרגישה ונוכחת לדעת גם אחרי השיחה פה, שזה חשוב, וזה חשוב להביא את כל השואה הזאת שנעשתה. כי זה הבית שלנו. לגמרי. זה באמת היה הבית שלנו. שוב, זה עצוב. אבל בוא נסיים עם משהו, משהו משמח, משהו טוב, משהו... יש לנו גראונדד. אוקיי. ואנחנו שמחים, ונראה לי שקצת מצאנו את הבית שלנו החדש.
יש לכם אחד את השנייה. וואו. את הילדים החמודים שלכם. כן, והיום אנחנו, אם אתם רוצים לשמוע, איפה אנחנו בטיפול הזוגי, סתם. לא, היום אנחנו... תתעדכנו. היום אנחנו בנתיב מאוד מאוד טוב. כאילו, שוב, אז נראה לי מהבחינות, כאילו, מכל הבחינות של הטיפולים והאספקטים, אז אנחנו בגל ממש טוב, ונראה לי שזה הכי חשוב. וואי, ממש, עשית לי געגועים לנועם. יאללה. כן, נו, במאי, הערב צוות. יאללה. היום עצמו, אצלנו. כולם לרשום. איך זה היה אצלך באמת, אני רוצה לדעת. כן, כל שנה, רק אני אסיים במשהו קצת אופטימי, כל שנה הצוות, פיצי ונועם ביחד בצוות, כל שנה יום העצמאות עושים במקום מסוים, ואז החליטו שנה אחת לעשות אצלנו. עכשיו בסדר, שנה אחת, אין לי בעיה, ואז נועם עושה לי, קבוע רוני, אמרתי לו. לא מאמין. עד עכשיו לא החזרתי לו תשובה. זהו, אז נועם החליט שזה אצלנו, השנה. כן. פספסתי את זה. כן, זה אצלנו. וואו, איזה הנחת רווחה, חבר'ה, הייתי בלחץ. אצלכם. אצלנו, ואצלנו, אני צריכה טיפים, כאילו, ועוד הילדים גדלים, ועוד יש, ואת עוד וואו, טוב. גדול. כן. לא, סך הכל הגיוני, אחרי שהיה את מה שקרה, לכם, אז תעשו... אז זהו, מהבחינה הזאת, אז רק, את יודעת שכאילו הבית שלנו הפך להיות מקום, אנחנו פשוט מנסים לחיות. אתם מדהימים. אז נראה לי שזה גם עוד... קטונתי, חבר'ה, כאילו... לא, אחותי זה כל אחד והסיפור שלה, באמת. וואי. תמיד אני מסכמת ככה, את יודעת? לקחתי את המילים, אני אומרת תמיד, כל אחד והסיפור שלו, וגם לכל אחת יש את הסיפור שלה. זה ממש, כי יש הרבה, אני אסיים, אני יודעת שאנחנו מסיימות, אני רק אגיד שכל כך הרבה, וגם אני מהמקום שלי, יש כל כך הרבה סיפורים, שלפעמים אני מתביישת לספר את הסיפור הקטן שלי, ולכל אחת יש סיפור, וזה עולם ומלואו. ממש, ממש, ואנחנו, אני באופן אישי ממש מודה לך שבאת, ממש. נתת הרבה כוח. זה פשוט מדהים איך אני מסיימת שיחות שהן קשות, כאילו בסוף זה לא סיפורים. אנחנו מחייכות כזה. אני תמיד צוחקת, זה לא שגרת הטיפוח שלנו. כן. זה נותן המון המון כוחות, ממש. ואני מודה לך על זה ששיתפת אותנו, מאחלת לכם באמת, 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 את כל הדברים הטובים שיש. מאחלת תמיד בסוף, אני באה ואומרת, מאחלת רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, לכל הפצועים והפצועות שלנו. בעזרת השם, ממש ככה שהחטופים והחטופות ישובו אלינו, הרגע, ונאחל לכולנו בשורות טובות. ולידה קלה. וואי, ממש, אנשים לא מחוברים לזה שכאילו... תראי את הבטן. לא, זה ממש, זה יכול לקרות כל רגע, כאילו זה ברמה כזאת, אז זה באמת משמח, ושהחיים ממשיכים. כן. וטוב, יאללה, בשמחות.